ערב טוב, היום אנחנו נדבר בעניין ליל הסדר. כולם יודעים שעוד מעט פסח מגיע, וכל אחד, כל יהודי בעולם יודע שבפסח אסור לאכול חמץ. אבל כל יהודי גם יודע שיש ליל הסדר, אבל לא כולם יודעים מה עושים בליל הסדר. אז בואו נסביר מה עושים בליל הסדר. קדש. קודם כל, חוזרים מבית כנסת, כולם לבושים לחג יפה, הם מביאים את עורכים את השולחן, מביאים את המצות, את כל הקערה של ליל הסדר, שמים על השולחן, כל אחד יושב, ומוזגים כוס ראשון של יין. כל אחד מוזג לחברו, ולא שאחד ימזוג לשני, כי אנחנו בני מלאכים ואנחנו צריכים להראות חירות שהם מוזגים לנו. ומקדשים עליו את הקידוש, הנוסח הקידוש כבר כתוב בסידור, כל אחד נמצא את זה אחרי תפילת ערבית של יום טוב. רוחץ. אחרי הקידוש, כולם נוטלים ידיים, עם נטלה, שלוש פעמים על כל יד, מתחילים מימין, משמאל על ימין, אחר כך ימין על שמאל, ולא מברכים על הנטילה הזאת, על נטילת ידיים. משום שהנטילה הזאת באה רק כדי לטהר את הידיים, כי אנחנו אוכלים את הכרפס אחר כך. ומה זה הכרפס? כרפס זה חתיכה של כרפס או ירק אחר. יש קהילות שנהגו לאכול תפוח אדמה, גזר, כל אחד לפי מנהגו שלו. וכשאוכלים את הכרפס אז מטבילים אותו במי מלח. ויש הלכה שכל דבר שטיבולו במשקה צריך ליטול עליו ידיים. משום שהמים, יש גזרה של חכמים שמקבלים טומאה. וידיים שלנו בדרך כלל הן טמאות. אז אנחנו צריכים לתאר אותם לפני זה, ולכן אנחנו נוטלים את ידיים לפני הקידוש, לפני הכרפס. בכרפס עצמו לוקחים חתיכה קטנה של כרפס, הם מטבילים במים ממלח, מברכים אדמה, ואוכלים את הכרפס. עדיף, אין לזה שיעור של זמן, אבל חתיכה ממש קטנה שלא יהיה כזית, כדי שלא יצטרכו לברך עליו אחר כך ברכה אחרונה, ויכנסו לספקות עם מברכים לפני ברכת המזון או לא מברכים לפני ברכת המזון. והמי מלח זה זכר לדמעות, הרי בשיעבוד מצרים בני ישראל בכו ויזעקו אל השם, וכשהם בכו ירד להם דמעות, ודמעות כידוע כולם מאוד מלוכות. אז אנחנו מטבילים את זה בתוך מים עם מלח. אחרי הכרפס מגיע היחץ. המסדר, האבא, אבי המשפחה, האדם הגדול ביותר מביניהם, מי שעושה את הקידוש, לוקח את שלושת המצות, מוציא מתוכם את המצה האמצעית, ומחלק אותה לשני חלקים. חלק גדול וחלק קטן. לפי הקבלה יש כאלה שמוסיפים שעדיף שזה יהיה בצורת ו' ובצורת ז', אבל לא חובה בכלל, כל אחד לפי איך שמתחשק לו, כל צורה שהוא יכול ושהוא ירצה. וברגע אחרי שהוא חוצה, לוקחים את החלק הגדול, מחביאים אותו, כי יש מנהג של כל מיני מנהגים יש בדבר הזה, שהילדים בשביל למשוך אותם אז הם צריכים לגנוב את האפיקומן, ואז הם לוקחים ומחביאים אותו ומבטיחים להם מתנה כדי שיחזירו את זה. וזה מנהגים שלא נהגנו כדי לא לחנך את הילדים לגניבה, אבל יש מנהגים אחרים שאומרים שאבי המשפחה מחביא את זה והילדים אחר כך מחפשים, ומי שמוצא מקבל מתנה. כל מיני מנהגים בדבר. ולוקחים את החלק הגדול, מחביאים אותו, את החלק הקטן מחזירים לבין שתי המצות האחרות,
משאירים את זה ככה. אחר כך יש את המגיד. יש את ההגדה, כולם יודעים. לוקחים את ההגדה, אומרים אותה. כל אחד עם הפירושים שלו, ויש כאלה שנוהגים לחלק מגדנות ומני מתיקה בזמן ההגדה, כי ההגדה זה טקסט שילדים לא בדיוק אוהבים לשמוע, אז או שהם נרדמים, או שהם הולכים לשחק, אז כדי למשוך אותם שישארו להגדה, אנחנו מחלקים מיני מתיקה, עוגות, עוגיות, שוקולדים, כל אחד לפי מה שרגיל. רחצה. אחרי ההגדה, נוטלים ידיים בפעם השנייה, והפעם עם ברכה. אותו דבר כמו הפעם הראשונה, שלוש על כל יד, ומברכים, הפעם מברכים על זה. כי הפעם זה בשביל המצה. מוציא מצה. שים המוציא, מברכים, לוקחים את שלושת המצות. את המצה העליונה ואת המצה התחתונה וביניהם את החצי מצה. אבי המשפחה מברך על שלושתם המוציא. ולפני שהוא בוצע, הוא עוזב את המצה התחתונה ובוצע ביחד גם את המצה הגדולה, השלמה, העליונה, וגם את המצה החצויה שבין שני המצות, ומחלק לכל אחד חתיכה משתי המצות. וצריך לאכול מזה כזית, ויש כאלה שאפילו אומרים שתי כזיתים לאכול מזה. מרור, הגענו למרור. מרור זה חסה, לפי הספרדים, בני עדות המזרח, ולפי האשכנזים זה חזרת, זה דבר מאוד חריף ולא מומלץ, איך שאומרים. אבל כל אחד לפי מנהג קהילתו, מנהג אבותיו, מנהג קהילתו, כל אחד ינהג כמו שנראה לו. לוקחים כזית מרור, מדבילים אותו במעט מאוד חרוסת, ואוכלים את זה לא בהסבה, כי זה זכר למרור, ולזה שמררו את חיי אבותינו במצרים. אמנם, יש כאלה שאומרים שהמחס העדיף, כי זה המרור העיקרי, אבל כל אחד לפי מנהגיו וטעמיו. ואת המרור לא מברכים עליו, גם בגלל שבירכנו המוציא. וגם בגלל שמי שלא בירך, למרות שזה לא טוב, אבל מי שלא בירך, אז התכוון לפתור אותו באדמה שבירך על הכרפס. ודרך אגב, כרפס, עדיף כרפס משאר ירקות, כי כרפס זה זכר ל-60 ריבו שעבדו בפרך, כי כתוב כרפס, סמך פרך, סמך זה 60 ריבו, סמך בגימטריה זה 60, אנחנו מוסיפים את הריבו ופרך. אחרי המרור מגיע כורך. כל אחד לוקח כזית מצה וכזית מרור, כורך אותם ביחד, כמו סנדוויץ' כזה עושה מהם, מוסיף חרוסת, כל אחד כאוות נפשו, ואת זה כן אוכלים באספה, זה זכר להילל, שהיה כורך ביחד ואוכל. שולחן עורך, זה החלק שכולם אוהבים, אוכל. כל אימא וכל אישה מכינה מטעמים לכבוד החג, ויושבים ואוכלים כמו שצריך, צריך לסבוע מהאוכל הזה, בגלל שאחר כך יש אפיקומן והוא נאכל על בטן מלאה. אז אוכלים כמו שצריך, ועדיף בלילה הזה לא לאכול צלי, כדי שלא יאמרו שזה כאוכל קודשים בחוץ, כי קורבן פסח היו צולים אותו כמו מנגל. אז היום אין לנו בית מקדש, ומי שבכלל, מי שגר, אז אסור לאכול קודשים, וגם מי שגר מחוץ לירושלים, זה עוד יותר חמור, שלא ייראה כאוכל קודשים בחוץ, ולכן לא אוכלים צלי. צפון, אחרי האוכל, כמו שאמרנו, אחרי שכל אחד צבע, לוקחים כזית
לוקחים כזית מהמצה שהחבנו, קוראים לזה אפיקומן, והם מחלקים לכל אחד חתיכה קטנה ממנה. אם הסדר גדול אז מחלקים לכל אחד חתיכה קטנה ממנה, ואם סדר קטן ויש מספיק לקחת כזית אז לוקחים מזה כזית כל אחד, ומי שעל הצד של הסדר גדול אז מחלקים עם זה עוד כזית בנפרד, ואוכלים גם את החתיכה וגם את הכזית, וזה נאכל על הסוף. אחרי שסבנו מהשולחן עורך, מהסעודה, אז אנחנו אוכלים את זה. אחר כך, אחרי הפיקומן, אחרי הצפון, אנחנו מגיע ברך. מברכים ברכת המזון, אם יעלה ויבוא, ומודים לקדוש ברוך הוא על האוכל שאכלנו. כמו שאמרנו, צריך לסבוע, זה כמו שידענו לאכול, ככה נדע לברך. אחרי ברכת המזון יש הלל. קוראים את ההלל הגדול, הלל המצרי קוראים לזה בלשון הגמרא, כי זה הלל שפעם אחת בשנה אומרים אותו בלילה. כי זה הלל שלם. זה הלל עם כל ההוספות שיש בסידור. בסידור הרגיל יש הלל ויש קטעים קטנים שכתוב עליו. אין אומרים זה בזמן שלא אומרים הלל הגדול. אז הפעם אומרים את כל ההלל. שירות ותשבחות, מודים לקדוש ברוך הוא על זה שהוציא אותנו ממצרים. ואחר כך מגיע חלק של נרצה. נרצה זה אחרי שעשינו את הסדר בשמחה, אז הקדוש ברוך הוא שמח בנו שאנחנו מקיימים את דבריו, אז הוא רוצה אותנו, ופה מגיע החלק המעניין של השירים, כל עדה והמנהגים שלה. יש כאלה שאומרים את השירים באנגלית, חד גדיה, הם אחד אלוקנו. כל השירים שיש בסוף ההגדה, קוראים אותם בנעימה ובזמרה. שיהיה לכולם חג שמח, מקווה כשר. חג שמח ודאי, מקווה שגם יהיה כשר. להתראות.